Bonjour à tous, bonjour à toutes. On va commencer cette masterclass. Merci beaucoup d'être venus écouter Rutu Modan qu'on a le grand plaisir d'accueillir. Bonjour Rutu. Ce sera Valérie Zenati qui traduira de l'hébreu les réponses de Rutu Modan aujourd'hui. Merci aussi Valérie d'être là. On va échanger pendant une petite heure et on prévoira aussi un petit moment pour vous si vous avez des questions à poser à Rutu Modan après notre échange. Je vais présenter rapidement votre travail, Rutu, pour ceux qui, dans le public aujourd'hui, ne le connaîtraient pas encore. Vous êtes la chef de file de ce qui est peut-être la toute première génération d'auteurs et d'autrices de bande dessinée israélienne. En France, on vous connaît essentiellement pour 4 ouvrages parus au cours des 15 dernières années et publiés tous chez Actes Sud. Énergie bloquée, d'abord, qui était un recueil d'histoires courtes dessinées à vos débuts, et puis 3 grands récits par lesquels un public un peu plus large a découvert votre travail ici en France. Exit Wounds, d'abord, en 2007, qui était l'histoire d'un jeune homme embarqué dans une enquête pour retrouver l'identité d'une personne tuée dans un attentat près de Tel Aviv, album qui vous avait valu de recevoir le prix Essentiel ici même au Festival d'Angoulême, ainsi que le prix Will Eisner. Puis en 2013 paraissait La Propriété. Je vais montrer la couverture du livre, l'histoire du voyage à Varsovie d'une jeune femme israélienne et de sa grand-mère à la recherche d'un appartement spolié qui avait appartenu à la grand-mère avant-guerre, album pour lequel vous aviez de nouveau reçu un prix ici au Festival d'Angoulême, le prix spécial du jury, et également reçu pour la 2e fois le prix Will Eisner. Et puis l'an dernier, on a pu découvrir votre dernier opus, le plus foisonnant, le plus osé, le plus burlesque aussi peut-être, c'était Tunnel, l'histoire d'un chantier de fouilles archéologiques mené en Cisjordanie, sous le mur de séparation, entre Israël et les territoires palestiniens, conduit par une jeune femme cherchant à mettre la main sur l'arche d'alliance, c'est-à-dire le coffre contenant les tables de la loi dictées à Moïse sur le mont Sinaï, aventure dans laquelle se trouvait associée toute une bande de personnages hauts en couleur. On va en parler un peu plus précisément tout à l'heure. Vous avez aussi illustré des récits de l'écrivain israélien Edgar Keret dans un album qui est paru en France sous le titre Fou de cirque. Et vous êtes aussi l'autrice de cette formidable histoire pour enfants qui s'appelle Nina chez la reine d'Angleterre, ou comment une petite fille d'une dizaine d'années fait découvrir à toute la cour britannique l'art de manger avec les doigts. Dans l'heure qui vient, on va essayer de comprendre la manière dont vous travaillez. Mais pour commencer, je voudrais qu'on remonte à vos débuts. Beaucoup d'auteurs, d'autrices de bande dessinée racontent un amour du dessin né très tôt. Est-ce que c'est le cas pour vous aussi ? Est-ce que vous dessiniez déjà toute petite ? אני ציירתי כנראה עוד מלפני שאני זוכרת את עצמי, לפי מה שאימא שלי סיפרה לי. ובעצם כשאני מסתכלת גם על הציורים שלי, אז אני בעצם תמיד ציירתי קומיקס. זאת אומרת, הציורים תמיד היה להם סיפור, ולפעמים הגננת הייתה כותבת את זה, או אימא שלי, ואחר כך אחר כך התחלתי לצייר קומיקס עוד באמת כבר בגן, וזה היה הרצון היה לספר סיפורים עם ציורים. Oui, je crois que j'ai commencé à dessiner avant même que ma mémoire commence à enregistrer que je dessinais. Et je crois même que j'ai commencé directement à dessiner de la BD, avant même de savoir écrire. Quand j'étais en maternelle déjà, je dessinais, la maîtresse faisait les cases, ma mère également. Et c'est ainsi que j'ai commencé directement par la BD. Non, je voulais rebondir là-dessus. Vous racontez souvent que Israël, c'est un pays où la bande dessinée a longtemps occupé une place très marginale. Je crois que Tintin, par exemple, quand vous étiez petite, j'ai lu qu'un éditeur s'était mis en tête de publier un album de Tintin traduit en hébreu et que ça a été un tel four qu'il a abandonné. Est-ce que malgré tout, vous avez pu lire de la bande dessinée enfant ou pas du tout? באמת כמעט לא היה. זאת אומרת, אני חושבת שעשיתי קומיקס, אבל לא קראתי לזה אפילו קומיקס, כי היה קצת במגזין של ילדים, הייתה פרסומת שעודדה ילדים לשתות חלב בקומיקס, קראתי את זה, היה באמת ספר אחד של טינטין שתורגם, וכנראה לא הצליח אז לא תרגמו את השאר.
מה שמצאתי קראתי, ואני חושבת שאולי בגלל שלא היה הרבה גם, או אולי בגלל שלי זה היה כל כך טבעי, בכלל לא הפרדתי, לא חשבתי שסיפורים, גם אהבתי לקרוא ספרים, ולא חשבתי שספרים רגילים הם שונים מקומיקס, זה היה סיפור וזה היה סיפור, רק זה היה בציורים. עד היום קשה לי להבין lama בכלל יש את ההבחנה הזאת. Alors, c'est vrai qu'il n'y en avait quasiment pas quand j'étais petite, il n'y avait quasiment pas de BD, et donc j'en faisais sans en lire ou presque. On en trouvait un petit peu dans le magazine pour enfants que je lisais. Il y avait aussi une publicité pour encourager à boire du lait qui était sous forme de BD et donc je la lisais. Un album de Tintin. Je lisais tout ce qui me tombait sous la main, mais c'était très peu. Et comme il n'y avait pas beaucoup de BD dans mon entourage, je ne faisais pas de distinction entre la BD et les romans. Et d'ailleurs, jusqu'à ce jour, je ne comprends pas la distinction que l'on fait entre les deux genres. רציתי לספר קודם, אני כן אספר את זה, בקשר כי זה הצורך הזה לספר את הסיפור, לספר מה יש מסביב. שכשהייתי בת 7 הייתה מלחמה מאוד קשה בישראל, מלחמת יום כיפור, ואנחנו גרנו בבית חולים, ההורים שלי שהיו רופאים, אבל גרנו, היה מין שכונה בתוך הבית חולים ששם גרו הרופאים והאחיות, זה היה חלק מהמתחם של בית חולים. ואנחנו הילדים היינו משחקים בין המחלקות, בחדרי הניתוח, לא היה הפרדה בעצם, זה נשמע משונה, אבל אז לא חשבתי שזה משונה. ובמלחמה הגיעו גם הרבה הליקופטרים מהחזית, עם חיילים פצועים, לפעמים חיילים שנהרגו, ואני עשיתי על זה קומיקס. או ספר מאויר בתור ילדה בת 7, שמציירתי את כל הדברים שראיתי, והפכתי את זה לאיזה ארץ דמיונית, עם איזו מלחמה דמיונית שבה, בדרך זה יכולתי אולי באמת לספר את הדברים שראיתי. אני לא זוכרת אפילו את זה, אבל אני רואה את זה בציורים. Alors il y a quelque chose que je voudrais absolument raconter, c'est que ce besoin de raconter une histoire, de raconter ce qu'il y avait autour de moi, a surgi très fortement lorsque j'avais 7 ans. Il y a eu une guerre très importante en Israël, c'est la guerre de Kippour, et nous habitions avec mes parents à l'hôpital parce qu'ils étaient tous deux médecins, donc il y avait un espace de résidence réservé aux médecins. Et mais avec ma fratrie, on jouait dans les couloirs de l'hôpital, on passait entre les salles, y compris les salles d'opération. Ça me semblait normal, alors que ça ne l'était pas. Et puis durant cette guerre, beaucoup de blessés et même de soldats morts sont arrivés à l'hôpital. Nous avons été témoins de ça et j'ai ressenti le besoin tout de suite d'en faire une BD avec une sorte de guerre imaginaire que j'inventais, que je racontais. Et je n'ai pas vraiment le souvenir précis de ce choc, mais les dessins sont là pour en témoigner. הדחף הזה שהציור יכול להסביר דברים, או לספר דברים שקורים, או אפילו להסביר לעצמי דברים שקורים. זה נשאר, כאילו עד היום. Et cet élan, en quelque sorte, d'expliquer par le dessin, de se dire que le dessin peut montrer et expliquer la vie, c'est un élan qui est resté en moi jusqu'à ce jour. Et qu'on retrouve dans vos ouvrages, ceux que vous avez fait bien plus tard. À quel moment vous vous êtes dit que cette activité donc, de loisir dans vos jeunes années pouvait devenir une activité professionnelle? À quel moment ça s'est décidé pour vous, l'idée de faire du dessin votre métier? זה היה מאוד מאוחר, גם כי לא היה דוגמה כל כך מסביב, היה אולי בישראל אולי שני אנשים שעשו קומיקס בצורה מקצועית, זאת אומרת שהם עבדו בזה, לא אולי, היו שניים, וגם כי במשפחה שלי אף אחד לא התעסק באומנות, וההורים שלי היו רופאים, והם היו בטוחים שאני אלך להיות רופאה גם כן. בעצם במשפחה שלנו רופא זה היה המקצוע היחידי שקיים. אם לא רופא, אם את לא מצליחה להיות רופאה, אז את הולכת להיות רופאת שיניים. אז זה שהלכתי ללמוד אומנות זה כבר היה משהו מאוד יוצא דופן במשפחה. ונחשב איזו טרגדיה, אבא שלי חשב שזו טרגדיה.
ובעצם רק באקדמיה לאומנות למדתי בבצלאל, זו אקדמיה לאומנות ועיצוב בירושלים, והמורה שלי, היה לי מורה לאיור בשם מישל קישקה, שהוא היה קומיקסאי, זאת אומרת הוא היה מהגר מבלגיה, והוא החליט שהוא פותח קורס קומיקס ראשון בישראל. Alors, il faut dire que c'est venu assez tard parce que je n'avais pas d'exemple autour de moi de gens qui en vivaient, qui en faisaient leur métier. Il y avait peut-être en Israël à l'époque 2 personnes, et même carrément seulement 2 personnes qui vivaient de ce travail-là. Et dans ma famille, ça paraissait hors de question d'étudier les arts. Ils étaient tous médecins. Il fallait être médecin. Et si on n'arrivait pas à être médecin, il fallait au moins être dentiste. Et bon, moi, je suis allée étudier à l'académie de Batzalel à Jérusalem. Pour mon père, c'était une vraie tragédie. Et là-bas, à Batzalel, j'ai eu pour professeur Michel Kischka, qui est un dessinateur belge, qui enseignait là-bas et qui a ouvert la première session de BD à l'université Batzalel. בשיעור הראשון, אני הייתי בשנה השלישית, היינו 6 סטודנטים בכיתה. זה מי שנרשם לקורס המשונה הזה בקומיקס. ובשיעור הראשון הוא הביא לנו הרבה ספרים מהאוסף שלו. ספרי קומיקס, באמת מכל הסוגים. היה לו, אולי היה 50, אולי יותר ספרים. לוסטל, קבן, הרז'ה, אוגו פרט, צרפתים, אבל גם אמריקאים, ארט ספיגלמן, מאוס, שבדיוק אז היה רומא גזין, באמת המון ספרים מסוגים שונים. של קומיקס. והוא אמר לנו, אתם לא יודעים מה זה קומיקס, אתם לא מכירים, אז פשוט תקראו. ועוד 1.5 שעה ניפגש ונדבר. ואני בסוף 1.5 שעה האלה כבר ידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות. ידעתי מצאתי את הדבר שאני רוצה לעשות שהכי מתאים לי. זה היה באמת כמו, אני אומרת את זה הרבה פעמים, אבל באמת זה היה כמו להתאהב. שפתאום פורקשים מישהו וכזה, יש כזה כוכבים בעיניים, אומרים, זה הדבר. זה היה לי אותו דבר עם הבעל שלי, אותו חוויה. Alors, durant le premier cours avec Michel Kischka, c'était en 3e année, nous étions 6 étudiants dans la classe. Et il est venu, il nous a apporté plusieurs albums de sa collection personnelle. Il y avait au moins 50 albums, alors les grands classiques, Lustal, Cabane, Hergé, Hugo Pratt, il y avait aussi Maus de Spiegelman. Et il nous a dit, vous ne connaissez rien à la BD, donc prenez les livres, lisez-les pendant 1h30, et dans 1h30, on en reparlera. Au bout d'1h30, je savais que c'était exactement ce que je voulais faire. C'était quelque chose d'immédiat, d'évidence. Ça peut paraître étrange, mais c'était pour moi comme tomber amoureuse avec des étoiles dans les yeux. C'est exactement ce qui m'est arrivé avec mon mari. C'est ce qui m'est arrivé également avec ses livres. 3 חודשים אחרי זה כבר היה לי טור קומיקס בעיתון מקומי של ירושלים. זהו, ואחר כך התחלתי בטורי קומיקס, ואחר כך התפתחתי לסיפורים קצת יותר ארוכים, עבדתי גם עם אתגר קרת, ולאט לאט זה הלך והתפתח, לסיפורים יותר ארוכים, יותר מורכבים. Et donc, 3 mois après ça, j'avais déjà une chronique de BD dans un journal local à Jérusalem. Puis ensuite, j'en ai eu d'autres dans d'autres journaux. Et j'ai commencé à illustrer des histoires, notamment avec Edgar Keret. C'est allé assez vite. Est-ce que le fait d'avoir découvert vraiment la bande dessinée quand vous aviez déjà la vingtaine, de ne pas avoir grandi dans un univers saturé de ça, a d'une certaine façon influencé, d'après vous, votre manière de pratiquer la bande dessinée par la suite? גם, אני חושבת מהצד הפחות טוב של זה, זה שהיה לי חסר המון בסיס, לא הכרתי, זאת אומרת, מה שהכרתי היה מאוד מקרי, מאוד אקלקטי, ממה שמישל הביא לי לכיתה, או ממה שהייתי נוסעת לחוץ לארץ ומוצאת איזה, זה היה מאוד
יכול להיות שהייתי יכולה להתחיל קודם או לעשות דברים אחרת, אבל היתרון היה שזה נתן לי המון חופש. אני חושבת שכשאומן עובד בתוך מסורת, אז תמיד הוא מתייחס למסורת, חייבים או שהוא מתייחס למסורת או שהוא בועט במסורת, אבל קשה מאוד להשתחרר מזה. אני חושבת על קומיקסאים בצרפת או בארצות הברית או ביפן, כמה הם צריכים להיות, הם לא יכולים לא לעבוד בתוך הקונטקסט הזה. ואני יכולתי לקחת ממה שאני רוצה, ובאמת, לקחת מכל מיני, מאיזה אומן שאני רוצה, מאיזה מסורת שאני רוצה. החופש הזה היה לי באמת, רואים את זה מאוד בולט בהתחלת הקריירה שלי, שכל פעם הייתי משנה, סגנון וטכניקה ופורמט. בסופו של דבר אני חושבת שזה עזר לי אולי למצוא משהו שהוא את הדבר שאני בעצם טובה בו, שאני רוצה לעשות באופן spécifique. Alors évidemment, il y avait à cela des avantages et des inconvénients. On peut dire que peut-être que l'inconvénient, c'était que je n'avais pas vraiment les bases. Ma connaissance de la BD s'est faite de manière très aléatoire, très éclectique aussi. Donc il y avait à la fois ce que Michel nous apportait, ce que je découvrais quand je voyageais à l'étranger. Mais je n'avais pas les bases que des illustrateurs, des dessinateurs ont dans d'autres pays. L'avantage, c'est que ça m'a donné énormément de liberté. C'est-à-dire qu'en général, un artiste se confronte à la tradition dans laquelle il naît, donc soit pour s'y référer, soit pour la déconstruire. Mais c'est toujours difficile pour lui de s'en libérer, d'en faire totalement abstraction. C'est valable pour les gens qui ont grandi en France, aux États-Unis ou au Japon. Moi, je pouvais prendre ce que je voulais, où je voulais. Je pouvais choisir les artistes qui m'intéressaient, les traditions qui m'intéressaient. Et d'ailleurs, je pense que cette liberté, elle se retrouve beaucoup dans mes premières œuvres où je change en permanence de format, de technique, jusqu'au moment où je me suis stabilisée, j'ai fait mes propres choix. Assez peu de temps après la fin de vos études, je crois, vous avez fondé en 1995, avec notamment votre ami, l'auteur de bande dessinée et dessinateur Jirmi Pinkus, un collectif d'illustrateurs indépendants qui s'appelait Actus Tragicus, une expérience qui a duré plusieurs années et a été assez importante pour vous. En apprenant que vous aviez eu cette expérience, j'ai pensé que c'était étonnant la façon dont quand même beaucoup d'auteurs de bande dessinée ont expérimenté le travail d'édition par eux-mêmes. On peut citer 1000 exemples. Je pensais à Art Spiegelman qui a édité la revue Raw avec sa femme Françoise Mouly. On peut parler bien sûr en France de l'expérience de l'association qui était fondée par des auteurs. De quelle façon, en quoi ça a consisté cette expérience-là pour vous et de quelle façon ça a nourri votre travail par la suite d'autrice? זה בטח הדבר הכי טוב שעשיתי, הכי חשוב והכי טוב שעשיתי בחיים המקצועיים שלי, זה היה ההקמה של הקבוצה הזאת, של הקולקטיב הזה. בעצם זה היה זה התחיל מכישלון. אני קיבלתי, אני וירמי, שהיינו אז ממש באמת לא הרבה אחרי הלימודים, קיבלנו הצעה לערוך גרסה ישראלית של מד מגזין, של מגזין מד האמריקאי, שהם היו מד באותה תקופה היה במצב כבר לא כל כך טוב, הם התחילו למכור זכויות בכל העולם, ויצאו בכל העולם גרסאות מקומיות שהם חלקם חומר מקומי וחלקם חומר אמריקאי, והיה איזה מול ישראלי ששאל אותנו אם אנחנו רוצים לערוך את הגרסה הישראלית, עשינו את זה, הוצאנו 10 גיליונות, זה היה מאוד כיף, אבל כישלון מסחרי מוחלט. זאת אומרת, נורא נהנינו להזמין מהחברים שלנו קומיקס ולפרסם אותו, ולבחור קומיקס לחומר אמריקאי ולפרסם אותו, אבל העיתון שיצא פשוט אף אחד לא קנה, ואחרי 10 חודשים הוא נסגר. זה התחיל בעצם מזה.
Alors, je crois que c'est certainement ce collectif qu'on a créé, c'est certainement la chose la plus importante et peut-être la meilleure chose que j'ai pu faire dans ma vie professionnelle. Alors, ça a commencé à partir d'un échec, parce qu'avec Irmi, on a reçu une proposition qui était de faire l'adaptation de Mad Magazine, le magazine américain qui marchait déjà un peu moins bien, qui faisait différentes adaptations selon les pays. Et donc, on nous a proposé d'en faire l'édition et de faire l'édition israélienne. On a sorti 10 numéros, c'était absolument passionnant de travailler sur ces numéros, sauf que ça a été un échec total, personne ne les a achetés. Et au bout de 10 mois, on a arrêté l'édition de Mad Magazine. ואז בעצם ירמי ואני, שאנחנו חברים, גם שנינו למדנו אצל מישל וקישקה, ואז נורא נהנינו אבל מהעבודה שלה להוציא לאור ושל ההתעסקות עם הדפוס, ובעצם אני זוכרת את השיחה שאמרנו אוקיי, אם במילא אנחנו הולכים להפסיד כסף, במילא אנחנו לא הולכים להרוויח, אי אפשר להרוויח מזה, אז כבר בוא נעשה בדיוק מה שאנחנו רוצים לעשות. בוא נוציא את הקומיקס שאנחנו רוצים להוציא לאור, וזו היה בעצם, ואמרנו אוקיי בואו נאסוף כמה אומנים ונציע להם להשתתף איתנו בפרויקט הזה. והמחשבה הייתה באמת מחשבה כלכלית אפילו, זאת אומרת שאם נאסף כמה אומנים ונוציא ביחד אז נוכל לעשות את כל גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה של ההפקה, יהיה לנו יותר פשוט. ושאלנו, הזמנו הרבה, את כל אני זוכרת, זה ערב, הזמנו איזה 20 איש של ירמי הביתה, סיפרנו להם את הרעיון, ושאלנו מי רוצה להצטרף, ובתיה קולטון, ואיציק רנרט, ומירה פרידמן, אמרו שהם רוצים. Alors en fait, Irmi et moi, on était très amis et on avait étudié ensemble auprès de Michel Kishka et on avait eu vraiment beaucoup de plaisir à s'occuper de l'édition des magazines. On aimait l'impression, on aimait vraiment le travail éditorial. Donc on s'est dit, bon, de toute façon, puisqu'il s'agit de perdre de l'argent, faisons au moins ce qui nous intéresse et publions au moins les auteurs que nous aimons, publions-nous et publions les auteurs que nous aimons. Donc on a réuni un soir 20 personnes chez Irmi et on leur a proposé de faire un collectif et plusieurs personnes se sont joints à nous, dont Batia Colton notamment, et on s'est lancé dans l'aventure. ובאמת הרעיון היה לעבוד כל שנה, להוציא סדרה של חוברות או אנתולוגיה, כל שנה בעצם אחרי זה היינו מתאספים, אומרים אוקיי מה נעשה השנה, פורמט אחר, לפעמים היה נושא משותף, אבל כל אחד היה עושה את הקומיקס שלו, וגם, זאת אומרת, אז התחלנו לשתף אחד את השני גם בתהליך העבודה של הכתיבה, של הציור, ואחר כך גם ההפקה וההפצה. ועוד דבר זה שהחלטנו לעשות את זה, להוציא את הקומיקס באנגלית, כי בארץ כל מי שקורא קומיקס קורא אנגלית, וחשבנו שנוכל למכור את זה גם מחוץ לישראל, כי הקהל בארץ כאמור היה מאוד מאוד מצומצם. Alors en fait, on se réunissait, on a commencé à travailler, puis on se réunissait une fois par an pour définir ce qu'on allait faire. Parfois, on choisissait simplement de travailler tous sur le même format. Parfois, on choisissait de travailler tous sur le même sujet. Et puis ensuite, chacun travaillait de son côté. Et puis, on a commencé à collaborer également à la fois sur le texte, sur le dessin. Et on s'occupait nous-mêmes de l'impression, de la diffusion. Et comme en Israël, tous ceux qui lisaient de la BD lisaient l'anglais, on a choisi aussi de faire nos textes en anglais en se disant que ça nous permettrait peut-être une diffusion à l'étranger. ואז ממישל קישקה שמענו על אנגולם, על פסטיבל אנגולם. זה 96, זו הייתה השנה הראשונה שהגענו לכאן, ובאנו עם סדרה של 4 ספרים בכזה גודל, כאילו מיני קומיקס. ושכרנו דוכן ב-International Rights. לא ידענו, לא היה לנו מושג, האמת היא שבאמת לא היה לנו מושג למה אנחנו באים,
אבל אמרנו, אנחנו באים ואנחנו נעמיד פנים שאנחנו הוצאת קומיקס, אז יאמינו לנו שאנחנו הוצאת קומיקס. אז שכרנו דוכן והכנו כרטיסי ביקור ולוגו ובאנו לכאן לפסטיבל. Alors, à ce moment-là, Michel Tichta a entendu parler du festival d'Angoulême. On était en 1996 et on est venu ici avec 4 tout petits livres et on a loué un stand dans le secteur des droits étrangers. On savait vraiment pas où on mettait les pieds, mais on a dit on va faire comme si on était une vraie maison d'édition. Donc on a fait un logo, on s'est fait imprimer des cartes de visite et on s'est posté là. החוויה שאני זוכרת מאז, זה באמת, באנו אני וירמי לכאן, וזה היה באמת הלם תרבות, קלצ'ר שוק. זה היה, אי אפשר בכלל לתאר מה זה לבוא ממקום שבאמת אין, זה כמו באמת, כמו שלפעמים אני חושבת על כלבים שהם הולכים ברחוב והם פוגשים כלב, זה כאילו הייתי פוגשת כבן אדם קרא כל חצי שעה ברחוב. הם נורא שמחים לראות אחד את השני, כאילו להגיע למקום שכולו קומיקס, שיש אלפי ספרים, שיש המון אומנים, ויש כל כך הרבה קהל שמתעניין בזה, וכולם רוצים לדבר על קומיקס, וכולם מתעניינים בקומיקס. זה היה באמת מסעיר, אי אפשר לתאר בכלל את זה היה, אפשר לקחת את זה לשני כיוונים. אחד, אין לנו שום סיכוי, אז בואו נפסיק לעשות את זה, או איזה כיף זה, בואו נעשה את זה עוד יותר, ובואו נמשיך לעשות את זה. שלמרבה המזל זה היה ההחלטה השנייה. Alors c'est évidemment un souvenir encore très très fort pour moi et une expérience très forte que nous avons vécue avec Irmi parce que il faut imaginer qu'on arrivait dans un endroit où personne ne s'intéressait à ça et tout à coup on découvrait que c'était un véritable choc culturel pour nous de nous apercevoir qu'on était dans un lieu où tout le monde s'intéressait à la BD et tout le monde s'enthousiasmait. C'est comme un peu, vous savez, quand vous avez un chien, bon, parfois vous rencontrez quelqu'un qui a un chien toutes les demi-heures. Et là, c'est comme si on avait cette même particularité à foison avec toutes les personnes qui nous entouraient. Il y avait le choc de cet intérêt collectif et on s'est dit, bon, de deux choses l'une. Soit on n'a vraiment aucune chance de percer, soit c'est génial, on a trouvé enfin notre lieu, continuons à faire ce qu'on fait. Et à notre plus grande chance, c'est la deuxième option qui s'est réalisée. הדבר שבאמת לא נהיה הדבר המרכזי בעבודה בקבוצה, שעליו לא חשבנו עליו מראש, אבל הוא נהיה הדבר החשוב ביותר, זה באמת העזרה, הדבר של העבודה ביחד, זאת אומרת ההשפעה ההדדית, אבל גם האפשרות לקבל פידבק מאנשים שאני מעריכה, שאני אוהבת ושהם בעצם עזרו לי מאוד ללמוד איך לעשות קומיקס, איך לצייר, איך לכתוב, דרך הביקורת שלהם. בגלל בדרך עם הקומיקס, זאת אומרת, כשהקומיקס גמור, כל יצירה היא גמורה, הדבר האחרון שמישהו רוצה לשמוע, שהאומן רוצה לשמוע עליה זה ביקורת, מה אפשר לתקן בה. זאת אומרת, זה גמור, כשזה גמור רק רוצים לשמוע כמה זה טוב, ואחר כך עוד פעם כמה שזה עוד יותר טוב. נורא חשוב הדבר הזה שבאמצע הדרך, באמצע התהליך, יש אפשרות להתייעץ עם מישהו שבאמת סומכים עליו, שהוא יגיד את האמת, אבל יגיד את האמת מתוך רצון לעזור. וזה, אני חושבת שזה הדבר, שאני אומרת, זה הדבר הטוב, למה זו הייתה החלטה כל כך טובה, אני חושבת שזו הנקודה המרכזית, ואני באמת ממש תמיד ממליצה גם לסטודנטים שלי ולכל אומן צעיר, למצוא את האנשים, את הקבוצה הזאת, את קבוצת ההתייחסות, שאיתם, אנשים לעבוד איתם ביחד. Alors, je voulais dire que c'est vrai que ce qui a été très important dans ce collectif, c'est bien sûr, on travaillait ensemble, on s'influençait certainement mutuellement, mais surtout, il y avait la possibilité d'obtenir un retour pendant le travail et non pas lorsqu'il était terminé. Les gens, enfin moi j'ai énormément appris des gens qui m'ont fait des critiques
pendant que je travaillais. Parce qu'il faut savoir que pour un artiste, quand son travail est terminé, il n'a absolument pas envie qu'on le critique. Il a envie simplement d'entendre que ce qu'il a fait est bien, et puis plus tard, que c'est même très bien. En revanche, pendant qu'on est en train de travailler, c'est très important d'avoir près de soi une ou plusieurs personnes, encore mieux, près de soi des gens qui ont un regard critique mais constructifs et qui sont là pour aider à l'élaboration du projet. Et je conseille vivement à toute jeune personne qui se lance dans la BD, le dessin, l'illustration, d'avoir autour de lui un collectif qui lui permet d'échanger et de se construire à travers ses critiques. J'avance un peu dans l'histoire de votre parcours. Après des premiers récits courts, publiés notamment au sein d'Actus Tragicus, donc, vous avez publié votre premier récit long, qui était Exit Wounds. Vous en avez publié 3 en tout, sur une quinzaine d'années. C'est un rythme relativement lent. Vous êtes une autrice plutôt rare. Comment vous expliquez avoir besoin d'autant de temps entre chaque אלבום? הלוואי שהייתי יכולה להוציא ספר כל שנתיים, זה לא בחירה. פשוט, א', אין לי כל כך הרבה רעיונות טובים, אני חושבת, מספיק טובים בשביל להשקיע, לוקח לי המון זמן לצייר ולכתוב ולהמציא את הסיפור. אני צריכה נושא שאני באמת אוכל להתעניין בו במשך כל כך הרבה שעות, שאחר כך עובדים, אני עובדת על זה 14 או 16 או לפעמים 20 שעות ביום, לאורך כמה שנים. זה הזמן שזה לוקח לי לעשות את זה. אולי זה סוג הסיפור, אולי זה, וגם הדרך שבה אני מציירת. זה לא 100% בחירה, איך שאנחנו כותבים ומציירים. זה, כן, זה... Alors, j'aurais bien aimé publier un livre tous les 2 ans. Je ne dirais pas que c'est forcément un choix. C'est simplement que je considère que je n'ai pas tant de bonnes idées que cela. Je mets du temps à distinguer si l'idée que j'ai est bonne. Et il me faut énormément de temps pour à la fois l'écrire et la dessiner. Et il faut qu'elle soit suffisamment bonne pour que je passe 16 à 20 heures parfois par jour à travailler pendant plusieurs années. Donc c'est pas à 100% une décision, c'est quelque chose qui se fait ainsi. אני חושבת לפעמים על זה שכשהייתי צעירה, אז באמת הייתי עושה קומיקס בעיקר לעיתונים, והיו מתקשרים אליי ואומרים לי, את יכולה לעשות קומיקס בנושא פסח לעוד 3 ימים, 5 עמודים, ותמיד הייתי אומרת כן, ועושה את זה. או את יכולה לעשות לנו טור שבועי לעיתון שלנו בנושא נשים, הייתי אומרת כן, תמיד ועושה את זה. זה היה משהו שהייתי עושה הרבה יותר בקלות, הרבה פחות בביקורת עצמית, מייצרת, היה בזה איזשהו משהו אולי של טריות כזאת, כן, פרשנס כזה שלה, וגם זה היה הרבה פחות, אני חושבת שזה היה עבודה פחות טובה ממה שאני עושה היום, אבל מצד שני באמת יכולתי לייצר את זה, אין לי את זה, אין לי יכולת הזאת כבר. אני באמת, לפעמים מבקשים ממני לעשות עמודים, 5 עמודים, אני נתקפת באיזה פאניקה כזו, אני אומרת לא, אני לא יכולה, כי אולי הסטנדרטים שלי עלו, אולי סוג הסיפורים שמעניין אותי לספר, אבל באמת אין לי עניין סתם לעשות קומיקס. סתם לעשות את זה סתם לעשות איזה קומיקס בגלל שמבקשים ממני. אני באמת מחכה לרעיון הזה שיוכל עם איזה שאלות, שיש בו איזה שאלות או איזה נושאים שבאמת יוכלו להעסיק אותי במשך הרבה זמן. אז כן, משהו הלך לאיבוד, יחד עם זה שאולי גם הרווחתי דברים.
Alors, quand j'étais jeune, il arrivait très souvent qu'on me fasse des commandes. On me demandait, par exemple, pour un journal, de faire 5 planches en 3 jours sur la fête, sur la Pâque juive, par exemple. Et puis après, on me disait, est-ce que tu peux faire une chronique en BD sur les femmes? Et je disais oui à tout. Je faisais ça avec une sorte de facilité et presque une fraîcheur. Peut-être que c'était aussi un travail moins bon et qu'aujourd'hui, mes critères ont changé. J'ai plus d'exigences à l'égard de moi-même. Parce qu'aujourd'hui, quand on me demande 5 planches pour un journal, quasiment du jour au lendemain, je panique totalement et je dis non. Mais tout simplement, ça ne m'intéresse pas de dessiner pour dessiner. Ça ne m'intéresse. Je préfère attendre l'idée qui contient des questions, des sujets avec lesquels pour lesquels j'ai un véritable intérêt. Et donc peut-être que quelque chose s'est perdu d'un côté, tandis que je gagnais autre chose de l'autre. אני חושבת שלמרות שאני מאוד אוהבת לצייר, אני מאוד אוהבת את המלאכה הזאת, את הקראפט הזה של הציור, הוא מאוד נעים. אבל אני התחלתי לחשוב שאולי בעצם אני קודם כל מספרת סיפורים, שזה הדחף, ושהציורים הם באיזשהו מקום כן כלי שמשרת את הרצון לספר סיפור, ולכן אם אין לי סיפור, אז אני לא אצייר, ולא רוצה סתם, לא מרגישה צורך סתם לצייר או סתם להמציא סיפור. סתם, אבל כאילו בלי שזה באמת בא באופן טבעי. Alors, bien sûr, moi j'aime beaucoup dessiner, j'aime ce geste, j'aime cet acte, mais je me dis que je raconte avant tout des histoires et que c'est ça qui me pousse, c'est ça l'élan premier. Et le dessin n'est qu'un outil pour raconter une histoire. Donc s'il n'y a pas d'histoire, il n'y a pas de besoin urgent de dessiner. Justement, vos histoires, elles sont extrêmement construites et toujours construites autour de sujets et d'univers très précis. Par exemple, dans le dernier album Tunnel, vous êtes vraiment plongé dans cet univers très spécifique et celui de l'archéologie. Qu'est-ce qui fait que vous vous êtes dit, par exemple, pour cet album, là, il y a quelque chose à creuser, et comment cette histoire, qui est une histoire très compliquée, on la comprend très bien, mais c'est une histoire très riche avec beaucoup de personnages, Lady, et beaucoup d'intrigues et de sous-intrigues, comment vous l'avez bâtie, comment l'idée première est apparue? אוקיי, הרעיון היה באמת, חיפשתי רעיון לסיפור, כי הפרופרטי יצא לאור, והייתי במין מצב רוח של לחפש סיפור לספר הבא. המצב רוח של לחפש סיפור זה מצב רוח מאוד נעים, כי יש פתיחות מאוד גדולה על העולם ואל אנשים, כי אף פעם אפשר לדעת מאיפה זה יבוא, מישהו יגיד לי או אני אשמע משהו שיביא את הסיפור. ואיזה חבר שלי סיפר לי שהוא עושה אתר לרשות העתיקות והישראלית, וכל הבעיות שיש לו שם עם העובדים, סיפורים מאוד מצחיקים. ופתאום נזכרתי במשהו אמיתי, מסיפור אמיתי שהכרתי מהעבר. כשהייתי בשנות ה-20 שלי, כשהייתי סטודנטית באקדמיה, היה לי ידיד שהוא ואבא שלו, שהוא סיפר לי שהוא ואבא שלו חפרו באמת וחיפשו את ארון הברית. הם חפרו בצורה לא חוקית במשך כמה שנים כשהוא היה בתיכון. אבא שלו הוציא אותו מבית ספר, כי אבא שלו פגש איזה רבי שמצא איזה קוד בתנ"ך וידע איפה הארון והארון הברית, ויחד הם יצאו לחפירות האלה בהר, גם בשטחים, ליד לא רחוק מירושלים. ובאותו זמן שהוא סיפר לי את זה, כשהיינו בני 20, זה כבר היה אחרי שהם הפסיקו לחפור, זה היה סיפור כמו שמישהו מספר על האבא שלו, כמו סיפור מצחיק על המשפחה. מצחיק נורא, איזה משפחה משוגעת, וזהו. ושנזכרתי בזה ב-2013, שאז שנסעתי באוטו עם הבחור הזה שעשה את האתר, ופתאום נזכרתי בזה ואמרתי, רגע, זה לא כל כך, כאילו למה הם עשו את זה?
וגם אמרתי לעצמי, ואני ממש זוכרת את הרגע, יכול להיות שאפשר לעשות מזה ספר, כי זה נשמע כמו סיפור של גילוי אוצר. אז זה יכול אולי להיות, אפשר לעשות מזה, זה יכול להיות אולי ספר קומיקס. Alors en fait, après la publication de La Propriété, je cherchais une idée et c'est une situation très agréable d'être en quête d'idées parce qu'on a une très grande ouverture, on est sensible à tout ce qui se passe autour de nous, tout ce qui est dit autour de nous. Et puis j'étais avec un ami qui m'a raconté qu'il était en train de diriger des recherches archéologiques, qu'il avait toutes sortes de problèmes avec les autorités. Et soudain, je me suis souvenue d'une véritable histoire qui était arrivée quand j'étais lycéenne. J'avais un ami au lycée qui avait été sorti du lycée par son père pour aller chercher l'Arche d'Alliance, la fameuse Arche de l'Alliance évoquée dans la Bible. Alors, il avait rencontré une sorte de rabbin qui lui avait dit qu'il avait réussi à décrypter dans le texte biblique le lieu où l'Arche d'Alliance était enterrée. Il avait en quelque sorte cassé le code ou la formule magique. Et ils sont partis comme ça pendant plusieurs années, creuser en territoire palestinien pour trouver cette arche d'alliance. Et quand mon ami m'a parlé des fouilles archéologiques, je me suis souvenue de cette histoire et je me suis dit, mais ça pourrait très bien faire un livre. C'est une sorte de quête au trésor en réalité. באמת לא התעניינתי בארכיאולוגיה לפני זה, זה לא היה נושא שעסקתי בו, לא במיוחד תכננתי לכתוב סיפור על יחסים על סיפור הסכסוך הישראלי-פלסטיני. זה הגיע, זה דבר ראשון נשמע כמו סיפור שיכול להיות מעניין. וזה מה שהוביל אותי. אבל השאלה הזאת, למה הם יצאו לחפור, זו הייתה השאלה הראשונה, כי הכרתי את המשפחה, והייתי אצלם בבית, וזה לא היה משפחה, הם לא דתיים, לא מיסטיקנים, לא מאוד שונים, אולי קצת אקצנטרים, אבל לא אנשים משוגעים. אז השאלה למה הם החליטו, למה הם חשבו שזה הגיוני לעשות את המעשה כזה, כמו ללכת ולחפור מנהרה בתוך הר, על סמך איזה קוד בתנ"ך, זו הייתה שאלה שפתאום הייתי חייבת לענות עליה. וכבר אז הבנתי שהיא קשורה לכל הסיפור של ישראל, לכל התסבוכת הזאת שיש לנו עם העבר שלנו. שמצד אחד זו צריכה להיות, הציונות באה לבנות הציונים, באו לבנות מדינה שהיהודים יהיו ככל העמים, שיהיה מדינה רגילה, עם שטח, עם שפה, לא... ועם, זאת אומרת, עם ככל העמים. ולזרוק את הדת, זאת אומרת, האנשים הראשונים שהגיעו לארץ, הם בעצם זרקו את הדת, כאילו עזבו אותה. אבל מצד שני, הקשר, כאילו ה-DNA עדיין הוא מחובר לסיפורים האלה ולמיסטיקות האלה, ואי אפשר להיפטר ממנו. אי אפשר לזרוק את הדת, כי כל ההצדקה שלנו בעצם, אם יש לנו הצדקה להיות במקום הזה, היא על סמך טקסט דתי. אז יש פה איזשהו, איך אומרים, contradiction, כאילו, משהו שסותר אחד, איזושהי סתירה, שאני חושבת שהיא עומדת בלב הבעייתיות של כל של הציונות או של המדינה היהודית. Alors, en fait, donc moi, juste là, je ne m'étais pas particulièrement intéressée à l'archéologie et je ne pensais pas écrire une histoire où il y aurait le conflit israélo-palestinien présente. Mais je pensais que ça pouvait être une histoire intéressante parce que la question numéro 1 pour moi, c'était pourquoi ce père et ce fils, donc, avec lequel j'étais à l'école, pourquoi ce père et ce fils avaient-ils décidé de creuser comme ça pendant des années? Je connaissais bien leur famille, ce n'étaient pas des gens religieux, ce n'étaient pas des gens mystiques. Bon, ils avaient peut-être un petit côté excentrique, mais pourquoi se mettre en tête de partir à la recherche d'un objet mythique évoqué dans la Bible?
Et j'ai compris à un moment donné que ça avait à voir avec l'imbroglio israélien concernant le passé. Parce que si on retourne aux origines de l'État d'Israël, on retourne au mouvement sioniste, qui était un mouvement qui souhaitait construire un État comme les autres, et où, selon même la formule consacrée, le peuple juif serait un peuple semblable aux autres. Et donc, il était question de se défaire de la religion, de ne plus avoir des références religieuses. Mais d'un autre côté, et c'est là que se trouve la contradiction d'Israël, la justification d'Israël réside dans le fait que la présence juive est évoquée dans la Bible. Donc la justification d'Israël se trouve dans un texte religieux. Et il est presque impossible d'en faire abstraction, ou alors on est dans une contradiction et dans un paradoxe énorme. זו השאלה, כשבא רעיון, איך אני יודעת שאני צריכה להחליט האם זה רעיון שהוא מספיק טוב לסיפור, אז כאילו, זו דוגמה, כן? אני אומרת, אוקיי, מה יש לי? יש לי סיפור שיש בו, נשמע שבו חיפוש אוצר, שזה כאילו מעניין, ויש בו משפחה, כי אבא ובן, וזה יכול להיות גם משפחה אחרת, אבל יש משפחה שזה תמיד מעניין, ויש פה משהו לא חוקי, וזה מתחבר לשאלות גדולות שהן קשורות אליי, שמעניינות אותי, להיסטוריה, לפוליטיקה, לדברים, לסתירות, לדברים שהם לא מובנים. אז אמרתי, אוקיי, זה מספיק בשביל להתחיל לעבוד. Alors voilà, c'est pour revenir à votre question sur comment une idée finalement peut éclore. Comment je sais si cette idée va tenir la route ou pas? Là, je me suis dit quand même, j'ai plusieurs éléments qui m'intéressent. À la fois, voilà, la quête d'un trésor, hein, c'est une vraie chasse au trésor. C'est une histoire où il est question de la famille. C'est une histoire où il est question aussi de transgression, de choses qui se passent dans l'illégalité la plus totale. Et puis, ça traverse de grandes questions historiques, politiques, des choses qui m'intéressent profondément. Vous, une fois que vous avez identifié cette idée, on sait que vous travaillez un long moment sur toute une étape de documentation. Je sais que pour Tunnel, par exemple, vous avez travaillé pendant près d'1 an juste sur des recherches. Je sais que vous avez pris des cours à l'université, notamment dans le domaine de l'archéologie. On sent à quel point ce travail-là, il nourrit vos albums, parce que vos albums, c'est pas des bandes dessinées de reportage, mais ils entretiennent un rapport à la réalité très fort. Il y a un souci de véracité très grand. Mais je voudrais en venir à une étape de travail suivante pour vous, qui est très singulière, et que vous avez mis au point, je crois, depuis La Propriété, l'album qui venait juste avant Tunnel, qui consiste à faire interpréter par des acteurs des scènes de l'album que vous avez imaginées, je crois, d'abord sous forme de storyboard. Vous prenez en photo des acteurs dans des poses qui sont celles des personnages, et ces photos vous servent ensuite à composer les dessins de l'album. Je voudrais juste montrer quelques exemples de ça. Ça, c'est une case de Tunnel, et ça, c'est une photo qui a servi à la préparation de cette case. J'en montre quelques autres. Voilà, une autre case du même album. Voilà. Est-ce que vous pouvez nous parler de cette étape de travail-là? Comment vous l'avez mise au point? Parce que ce n'est pas très courant comme pratique dans le monde de la bande dessinée. כן. עוד פעם, זה התחיל מתוך נוחות. לפני שעבדתי על ספרים ארוכים, שעבדתי על ספרים קצרים, עשיתי מה שהרבה, אני חושב, אומני קומיקס עושים, שהייתי עושה לעצמי, מצלמת את עצמי, או מחפשת, כן, מבקשת מאנשים להצטלם ולציירת לפי זה. אבל כשעשיתי את אקזיט וונס, אז, ואחרי שכתבתי את זה ובאתי לצייר את זה, הרגשתי שצריכה לעשות משהו קצת יותר, לגשת לזה אחרת. וזה קשור הרבה לאיך שאני כותבת. אני חושבת שזה בגלל זה אני אומרת, זה תמיד קשור לסיפור. כי כשאני כותבת, דרך שאני כותבת, אני כמעט לא כותבת קפשנס,
כל הסיפור רוב הסיפור מועבר רק דרך אקשן ולא דרך מחשבות או תיאורים. מה שדמויות עושות ומה שהן אומרות. כי אני אוהבת גם את הניגוד הזה בין מה שלפעמים בן אדם אומר ולפעמים איך שהוא מתנהג, ושאפשר להבין מה שהוא באמת חושב דרך החיבור של השניים, או הניגוד של השניים. ולכן לאקזיט וונס כבר אני בעצם לכל דמות צילמתי בן אדם אחר, לכל אורך הספר, בתור מודל, בתוך מחשבה של הדמות תהיה גם שפת גוף משלה. לא רק איך שהיא נראית, אלא בכלל איך שהיא זזה, כל דמות תהיה לדרך שלה, איך היא מסתובבת בעולם. Alors en fait, c'est quelque chose qui est venu avec Exit Wounds, parce qu'au départ, je faisais ce que beaucoup de gens qui dessinent font. Je me prenais en photo, je demandais aux gens de me prendre en photo pour me dessiner, pour apprendre à dessiner d'après les photos. Et j'ai commencé à le faire sur ce premier livre, mais j'ai senti que je devais aller plus loin. Je crois que c'est certainement lié à ma façon d'écrire, qui passe par l'action et pas par la pensée. Je suis très attentive à la façon dont les personnes, puis les personnages, s'expriment et agissent. Parfois, elles font le contraire de ce qu'elles disent et inversement. Parfois, c'est harmonieux et parfois, il y a une contradiction entre ce que les gens disent et ce qu'ils font. Et on peut comprendre beaucoup de choses à travers le lien que les gens ont entre leur façon d'être et leur façon de parler. Et donc, pour Exit Wounds, j'ai pris en photo différentes personnes, une personne par personnage, en me disant que chaque personnage devait avoir son langage corporel. Et c'est de là que je suis partie. ואחת השחקניות, אחת מהדמויות שצילמתי, חברה שלי, היא הייתה שחקנית מקצועית. וכשעבדתי איתה זה היה כל כך שונה מאשר אנשים שהם לא שחקנים, סתם כן, בן זוג שלי או חברים. כי כשהיא שיחקה ראיתי שהיא פשוט באמת יש לה, זה מה שיש לשחקנים, זה הכישרון שלהם, להביע את עצמם עם הגוף שלהם ועם הפנים שלהם, ויש להם רעיונות, איך הם גם רגילים שהם מקבלים טקסט והם מכניסים גם איזושהי פרשנות שלהם, את הסיפור שלהם לתוך הדמות. והבנתי שבעצם בספר הבא אני רוצה לעבוד עם, זה גם לחשוב שאני רוצה לעבוד עם שחקנים מקצועיים, ולזכור שחקנים. גם זה וגם שבספר השני, בספר הראשון אפשר לנצל את כל החברים והמשפחה, בספר השני זה כבר, כן, כבר להגיד להם, כן, זו הזדמנות, צריכים לעזור לי, זה המון עבודה. בספר השני כבר אנשים, כן. Alors, en fait, ce qui s'est passé, c'est que donc, quand j'ai pris en photo pour mon premier livre, je prenais en photo des gens autour de moi, mais des amis, je leur demandais de me rendre service en quelque sorte, et parmi ces gens, il y avait une comédienne professionnelle, et une amie qui est par ailleurs comédienne, et je me suis aperçue, en travaillant avec elle, qu'elle était différente des autres. Elle avait une autre façon de poser, parce qu'elle cherchait à incarner le personnage. Elle mettait à l'intérieur du personnage quelque chose d'elle-même, ce que font tous les comédiens quand ils jouent. Elle exprimait un langage corporel plus intéressant, plus dense. Et là, j'ai compris, je me suis dit, bon, pour le prochain livre, il faut que je prenne des vrais acteurs et que je les paye, sans compter que, bon, pour le premier livre, les amis, la famille acceptent sans problème de rendre service. On leur dit, tu vas voir, c'est intéressant, tu me rends service, mais c'est intéressant pour toi aussi. Et puis pour le deuxième livre, ils sont peut-être moins alléchés à l'idée de poser une fois de plus. ועדיין, כשעשיתי את הפרופרטי, את הנכס, עדיין לא הבנתי לגמרי את הפוטנציאל של זה. זאת אומרת, רק תוך כדי העבודה עם השחקנים, בעצם הבנתי את המשמעות של זה. זאת אומרת, כמה שזה... אומני קומיקס הם עובדים לבד, הם עושים את הכל לבד, זה מה שאנחנו רגילים. שאנחנו עושים את הכל, גם את הכתיבה, גם את הציור, גם את הארט, את כל הבימוי, הכל זה אנחנו מחליטים לבד. זה בעצם היה להכניס אנשים לתוך הסיפור ולתת להם
אני לא הבנתי את זה רק תוך כדי עבודה, שאני בעצם הכנסתי אנשים לתוך העבודה שלי ונתתי להם להשפיע עליה, כי השחקן שבחרתי, הרעיונות שלו, איך שהוא הבין את הדמות, הם הרבה פעמים השפיעו על הסיפור. למרות שאני כתבתי את הסיפור וכתבתי ועשיתי, אני עושה גם סטורי בורד של כל הספר, זאת אומרת, יש סקיצה של כל הספר עם הריבועים, עם הכל סגור, עדיין השחקן מביא לפעמים איזה תובנות שאני לא חשבתי עליהן בעצמי. והדבר הזה הוא מקסים, זאת אומרת, אני חושבת את הדבר הזה שאני לפעמים אני יכולה להבין את הסיפור שלי, שאני כותבת דרך אנשים אחרים, אני חושבת שזה אחת החוויות הכי חזקות שהיו לי בעבודה. Alors, en fait, donc, quand j'ai commencé à travailler de cette manière avec des comédiens que je prenais en photo pour la propriété, je crois que je ne savais pas encore, je n'avais pas encore découvert le potentiel incroyable de cette méthode. Parce que bon, je pensais que j'allais simplement les prendre en photo et qu'ils dégageraient quelque chose d'intéressant. Quand on fait de la BD, on fait tout seul. On est le seul maître à bord, on écrit, on dessine, on décide de tout. Et là, en quelque sorte, je faisais entrer les gens dans l'histoire. Et même si j'avais bien sûr commencé par faire un storyboard et j'avais déjà toutes les cases qui étaient là, par leur simple présence, la simple façon qu'ils avaient d'incarner les personnages, ils avaient une influence. Ils faisaient apparaître des enjeux ou des nuances qui me permettaient de comprendre l'histoire que j'avais écrite autrement. זה נותן לי גם אפשרות, בעצם אני מציירת, כאילו אני עושה את הספר 3 פעמים. פעם אחת אני עושה, מציירת סקיצה של הכל, של כל הספר. אחר כך אני מצלמת את השחקנים, ואחר כך אני מציירת את התוצאה הסופית. והשלב הזה עם השחקנים זה גם דרך לבדוק עם בדיחות מצחיקות, קצב, האם הסטורי בורד עובד. אז זה עוד יתרון בשיטה הארוכה והמסובכת, והייתי אומרת גם הדי יקרה הזאת. Alors aussi, ça me donne une possibilité d'avoir plusieurs versions. J'ai toujours plusieurs versions quand je fais un livre. Donc la première, c'est une sorte de séquencier de l'histoire. Et puis ensuite, il y a ce stade où je les prends en photo. Et c'est un stade qui me permet de vérifier si l'histoire fonctionne bien, si les blagues fonctionnent, si le rythme est bon. Et ensuite, je dessine le résultat final. Donc c'est une façon de vérifier en cours de route que l'histoire tient la route. C'est une méthode chère aussi, mais qui est extrêmement riche et précieuse. אני חושבת שקצב זה אחד הדברים הכי חשובים והכי פחות מוערכים. מה זה מוערכים? הקורא מרגיש את זה, אבל הוא לא חושב על זה. ולי זה נורא חשוב העניין של הקצב של הסיפור. כשאני מציירת את זה, אני ממש מרגישה את זה כמו מוזיקה. אם זה לאט, אם זה מהר, אם זה... והפלואו הזה הוא אחד הדברים שאני עובדת עליו הכי קשה בעצם. Et je voudrais dire que le rythme, pour moi, c'est une des questions les plus importantes qui n'est pas toujours considérée à sa juste valeur. Bien sûr, les lecteurs, eux, ressentent le rythme, mais ils n'y pensent pas forcément comme un enjeu de l'histoire. Moi, je sais que je travaille beaucoup comme dans... je cherche le flow, je compose en quelque sorte le rythme et la musique de l'histoire que j'écris, et c'est très important pour moi. אני רוצה כשמישהו קורא את הספר, בכלל לשכח שזה קומיקס, ויחשוב שזה קורה, ולא יעצור אפילו להתפעל אולי מציורים או לזה, אלא פשוט יהיה בתוך הסיפור. זה השאיפה שלי, זה מה שאני מנסה להגיע אליו. Moi, je veux que lorsque quelqu'un lit un de mes livres, je veux qu'il oublie qu'il est en train de lire une BD. Je veux que pour lui, les choses se passent dans sa réalité, en réalité, qu'il pense que ça a lieu, et c'est exactement ça que je cherche à lui transmettre. Merci beaucoup, Rutu Modan. L'heure est passée vite. Est-ce que vous voulez peut-être dans le public poser quelques questions à Rutu? N'hésitez pas, il y a un micro, je crois, quelque part qui peut vous être passé, et même sans micro, on vous entendra.
אז עוד פעם, זה קשור באמת לסיפור. הסיפור יותר פרוע, אני חושבת, פחות מינורי. זה יותר באמת רציתי להעביר איזושהי אווירה מטורללת. וזה השפיע, זאת אומרת, אז זה גם בכתיבה ואז זה גם בציור. זה דבר אחד. דבר שני זה שהדמויות הן באיזשהו מקום מייצגות, נכון שכל דמות היא גם בשבילי, בן אדם קיים, אבל הן גם מייצגות איזשהו סוג של, או חלק מאיזו קבוצה אולי של ישראלית. אז הדבר הזה של ליצור איזו דמות שהיא מייצגת, הוא גם כן אולי יותר מקרב את זה לקרטון. וגם בעבודה, בציור, אני נתתי לעצמי להיות הרבה יותר חופשית, בגלל האופי הזה של הספר. גם הרצון להצחיק, אני חושבת. Alors, une fois de plus, ça a à voir avec l'histoire en elle-même, parce que je crois que Tunnel est une histoire avec un esprit plus déchaîné en quelque sorte, plus libre, audacieux, comme vous disiez, que la précédente. C'est une histoire qui est moins en mode mineur que la précédente, que la propriété, et je voulais transmettre quelque chose de cette ambiance complètement folle. Alors, bien sûr, c'est un désir qui a eu une incidence à la fois sur mon écriture et sur le dessin. Les personnages, bien sûr, sont, donc, comme vous l'avez compris, inspirés de personnes réelles, mais ces personnages représentent aussi différents groupes, différentes catégories de la population israélienne. Et donc, comme ce sont en quelque sorte des archétypes, il fallait... peut-être que ça m'a tiré un peu plus vers le cartoon. Et je me suis sentie libre. Et puis aussi, j'avais très envie de faire rire avec eux et avec ce style. D'autres questions ? Oui, bonjour tout simplement. Quand est-ce qu'il est le prochain album ? Très très envie de lire un nouvel album de Rutu Modan, que l'idée soit bonne ou pas. אוקיי, הספר הראשון לקח לי 2, השני לקח לי 4 שנים, והשלישי לקח לי 6, אז כנראה שעוד 8. Alors, mon premier livre, j'ai mis 2 ans à l'écrire, mon deuxième 4 ans, mon troisième 6 ans, donc si on fait le compte, le prochain devrait mettre 8 ans avant de sortir. Encore 7 ans à attendre. 7 ans, oui. זה מרגיע. Bon, voilà, si c'est 7 ans, on peut voilà, ça nous apaise. Ouais, c'est très bien. Ça peut nous apaiser. לא, זאת. אני חושבת, כיוון שהספר, הפרופרטי הוא היה, האקזיט מוד זה היה על הווה, אז כאילו הזמן כמעט זמן אמת, והפרופרטי זה היה 70 שנה אחורה, ומנהרות 4,000 שנה, 3,000 שנה אחורה, אז נראה לי שהספר הבא הוא על הדינוזאורים. דינוזאורים. Donc là aussi, si on reprend à rebours l'œuvre, donc Exit Wounds, c'est un livre qui était écrit sur le présent, quasiment le présent en temps réel. La propriété, elle évoquait une histoire qui se passait 70 ans auparavant. Tunnel, on retourne 4000 ans en arrière, donc peut-être que le prochain livre sera carrément sur les dinosaures. רעיון, זה נושא טוב. Oui, c'est un bon sujet. C'est un sujet populaire. On était à la colle. Oui, j'ai répondu à tout. Presque tout, peut-être. Sûrement pas, mais un grand merci. Rutu Modan, merci beaucoup. Et merci à vous.